לא כזה סיפור, רק תיתן תדי לשם. אני יכולה להצליח. ילודה. את בטח אף פעם לא היית מחוץ לחומות האלה, נכון או לא? אני חייתי בבית יתומים, עם בני האדם. עוז היא יודעת שפת סימנים, והיא משפיענית ברשתות החברתיות. מה קרה לבית שלנו? אני אצליח לעצור אותם. עוזי! איבדה את הבית ואת המשפחה שלה בגלל שריפות נוראיות. ברור, ברור, ברור. אולי תתני פשוט לקופה לדבר קצת? אני לא קופה, אני אורנגוטן. צ'אנס! אתה מכיר את המקום הזה? אולי ההורים שלי נמצאים שם. הולך להיות כיף כאן. אתה היחיד שאני מכירה שמכיר את היער. לבינתיים אפשר להגיד. או, יש מצב שזה מורעד. זה היה הבית שלי. גרינזר הם אלה שהורסים את האי שלנו. מוכרחים לעצור את זה. אני יכולה לגלות לכל העולם מה קורה פה. One voice and start a choir. Lift your voice to the sky. הונקוס, צא לדרך! קדימה! לוותר כבר, סמיילי. תחזיקו חזק! להציל את היער. אני לא מאמין! היא כל כך קטנטנה ורכה! בקרוב בקולנוע.